תמורה, דף למד ג', מתחילים בעזרת השם, שש שורות מלמעלה. אמר רב גידל, אמר רב. צדיקים אמרו שכשאדם בא לעשות חשבון הנפש, לראות מה הוא יכול להתרומם, אז מצד אחד אמנם יש את העניין של שפלות עצמו, את הענווה, אבל מצד שינית, אדם צריך גם כן לדעת את גדלות עצמו, והגבל ליבו בדרכי השם, ואז הוא יכול באמת להעריך את השווי שלו, ואיך הוא יכול יותר להתקדם. כי אם הוא באמת כלום, אז אין לו כבר באמת שום סיכוי להתרומם. אז אמרו צדיקים שזה גם כן מרומז במה שהתורה אומרת, שכשאתה בא לפדות קודשים, אתה צריך להעמיד, ואז אתה יכול להעריך. קודם כל צריך שהוא יעמוד, ואז אתה יכול להעריך כמה הוא שווה בשביל לפדות אותו. עכשיו, מתי באמת צריך לעשות העמדה, ורק אז אפשר להעריך? אז יש בזה מחלוקת. אומרת הגמרא, אמר רב גידל, אמר רב, מה איתם הדרש לקיש דאמר, שלפי דעת רבנן, קודשי בדק הבית היו בכלל העמדה והערכה. כשאדם מקדיש חפץ לבדק הבית, אז כשהוא פודד, זה הוא צריך קודם כל להעמיד את הבהמה, ואז הוא יכול לפדות אותה, להעריך כמה היא שווה ולפדות אותה. אבל אם היא כבר מתה, אחרי מיתה, אי אפשר לפדות אותה. זה בקודשי בדק הבית, לעומת זאת, קודשי מזבח, לא היו בכלל העמדה והערכה, והם נפדים גם אחרי מיתה. מה הטעם של ריש לקיש בדבר הזה? דאמר קרא, הפסוק אומר, והעמיד הכהן אותה, והעריך הכהן אותה בין טוב ובין רע, משמע שאין הבדל אם זה טוב או שזה רע. איזו דבר שאינו חלוק בין טוב לבין רע, אם הוא טוב, הכוונה שהוא תמים, לבין אם הוא רע, דיינו שהוא בעל מום, ששניהם קשרים, ואומר, זה קודשי בדק הבית, שאפשר להקדיש גם בהמות בעלי מום לבדק הבית. ואמר קרא אותה, דווקא אותה צריך להעריך למיעוט הקודשי מזבח, שלא צריך להעמדה והערכה, אפשר להעריך אותם גם אחרי שהם מתו, ואי אפשר להעמיד אותם. ורבי יוחנן, שהוא סובר שגם קודשי מזבח, בשביל לפדות אותם, בשביל להעריך כמה הם שווים, צריך שהם יוכלו לעמוד, אותה למיעוטי מאי, מה הוא ילמד מהמילה אותה. ותגמר, למיעוטי בעל מום מעיקרו, אם בשעה שהקדיש אותו הוא כבר היה בעל מום, אז הוא ודאי לא צריך העמדה והערכה, כי מלכתחילה הקדושה שבו היא קדושה מאוד מאוד קלה. שואלת הגמרא, ולתנא דבי לוי דאמר, דאפילו בעל מום מעיקרו, בכלל העמדה והערכה. אז אם כן, מה אנחנו ממעטים מהמילה אותו, אותה, הרי לפי דעתו גם בעל מום מעיקרו צריך העמדה והערכה. לתנא לוי, הכל היו בכלל העמדה והערכה, ואפילו בעל מום מעיקרו. וכן תנא דבי לוי במתניתי, ככה הוא גם כן עמד בברייתא שלו. ואפילו חיה, ואפילו עופות כמו אווזים ותרנגולות שבכלל לא ראויים למזבח, אז גם אותם צריך העמדה והערכה, והכתיב אותה, מה באמת ממעטים? זה אומרת, מה הקשיה באמת, לפי תנא דבי לוי, קשה, מה ממעטים מהמילה אותה. אמר רב יהודה, אמר רב, מאי תמא דרבי שמעון, אחרי שהסברנו דעת רבנן, עכשיו מסבירים את דעתו של רבי שמעון, דאמר קודשי מזבח, קורבנות, היו בכלל העמדה והערכה. קורבנות, שאדם בא לפדות, דווקא אם אפשר להעמיד את הבהמה, אם היא לא טרפה, אם היא חיה, אז אפשר באמת לפדות אותה, להעמיד ולהעריך. אבל קודשי בדק הבית לא היו. מאיפה הוא לומד את זה רבי שמעון? דאמר קרא, והעריך הכהן אותה בין טוב ובין רע. עכשיו, המשמעות של הכתוב, שהוא מדבר בדבר שיש כן הבדל אם הוא טוב או שהוא רע, ועל זה אומר הפסוק שהכהן צריך להעריך אותו בין טוב לבין רע. איזו דבר שחלוק בין טוב ובין רע? שדווקא אם הוא שלם, אם הוא טוב, אז הוא ראוי לקורבן, אבל אם הוא בעל מום, שהוא רע, הוא כבר לא ראוי לקורבן. ואומר, זה קודשי מזבח, שרק תמימים אפשר להקריב בעלי מומים לו. ואמר, קרא, דווקא אותה, רק דווקא בקורבנות, צריך העמדה והערכה. מיוטי בדק הבית, שלא צריך העמדה והערכה, אפשר לבדות אותו גם אחרי מיטה. שואלת הגמרא, אחי, אם הפסוק מדבר במקרה שיש חילוק בין טוב לבין רע, אז בין טוב לרע מבא אליי. לא היה צריכים לכתוב בין טוב ובין רע, אלא בין טוב לרע. אומרת הגמרא, קשיא, באמת הלשון קשה לפי דעתו של רבי שמעון. שואלת הגמרא, מיטיבי, מתו, אם מתו קורבנות של הקדש, תמימין, אם הם שלמים, יקברו, כי הם לא ראויים להקרבה, אז מכיוון שהם היו ראויים להקרבה, לכן עשו מעלה שיקברו אותם, ינהגו בהם כבוד, אפילו אחרי שהם מתו. ואפילו אם אפשר לפדות אותם שלא צריך העמדה והערכה, בכל זאת חכמים עשו להם מעלה שצריכים לקבור אותם. ובעלי מומין ייפדו, כי הם לא צריכים העמדה והערכה, ואי אפשר גם להקריב אותם קורבן, אז לכן פודים אותם. ולא צריך דווקא לקבור. המה דברים אמורים בקודשי מזבח שלא צריך העמדה והערכה, לא צריך בשביל לפדות אותם להעמיד אותם לפני כן.
אבל בקודשי בדק הבית, בין תמימין, בין בעלי מומין, יקברו. למה? כי אתה לא יכול לבדות אותם, כי בקודשי בדק הבית צריך העמדה, ורק אז אפשר להאריך. כך סוברים רבנן. רבי שמעון אומר, אחד קודשי מזבח ואחד קודשי בדק הבית, אם הם תמימים כשהם מתו, יקברו. למה? כי חכמים עושים בהם מעלה, ברגע שהם תמימים, שלא ייהנו מהם, אלא יקברו. אבל אם הם בעלי מומים, ייפדו, כי הם לא בכלל העמדה והערכה. כך סובר רבי שמעון, תיובת דרבי יוחנן מראישה, מתחילת הדברים, שם למדנו מפורש, שלפי רבנן, קודשי מזבח, אחרי מיטה, ייפדו, והם לא בכלל העמדה והערכה, לא צריך להעמיד אותם, אפשר לבדות אותם גם בלי להעמיד אותם. ולפי רבי יוחנן, כן צריך העמדה והערכה, בקודשי מזבח, לפי רבי יוחנן. אמר לך רבי יוחנן, אחא במאי עסקינן, בבעל מום מעיקרו. מה שהברייתא אומרת, בעלי מומים ייפדו, מדובר פה שלפני שהקדישו אותם, הבהמות כבר היו בעלי מומים, ובזה באמת אפשר לבדות גם אחרי מיטה. אחא נמי מסתברא, באמת מסתבר שהברייתא מדברת בבהמה שהייתה בעלת מום עוד לפני שהקדישו אותה. דאי תימא שקדם הקדשן את מומן. אם תרצה לומר שהברייתא מדברת בבהמה שהקדישו אותה ורק אחר כך נהיה במום, לפלוג רבי שמעון עלה. רבי שמעון צריך לומר שקודשי מזבח, בעלי מום, אי אפשר לבדות אחרי מיטה, כי רבי שמעון סובר שדווקא על קודשי בדק הבית אפשר לפדות, אבל על קודשי מזבח, לפי דעתו, צריך לקבור אותם. אלא לאו שמע מינה, שהברייתא מדברת בבעל מום מעיקרו, ורבי שמעון מודה שאפשר לפדות, אז לא קשה על רבי יוחנן, כי גם חכמים ודאי מודים שבעל מום מעיקרו אפשר לפדות. שואלת הגמרא אל עלי, מה תאבת יובת דריש לקיש? עכשיו, מהדברים של רבי שמעון, אנחנו רואים מפה שהברייתא מדברת בבעל מום מעיקרו. אז אם כן, אנחנו מבינים מפה שאם הוא קדש, ואחר כך נהיה בו מום, אז כן צריך לקבור אותו. כשאל ריש לקיש, הוא אומר שקודשי מזבח לא צריך לקבור, אפשר לפדות. עונה הגמרא, ריש לקיש מוקים לה, ושקדם הקדשן את מומן, שהוא הקדיש בהמה בלי מום, ואז נהיה בו מום. אבל בעל מום מעיקרו, לא. רבנן סוברים שבאמת אפשר לפדות, מכיוון שקודשי מזבח, הם לא היו בכלל העמדה והערכה, אפשר לפדות אותם גם בלי שיוכלו להעמיד אותם. שואלת הגמרא, יהכי, אם מדובר בקודשי מזבח שנפל בהם מום אחרי שהקדישו אותם, וכשהקדישו אותם לא היה בהם מום, נפלוג רבי שמעון עלה, רבי שמעון היה צריך לחלוק, כי הרי לפי רבי שמעון, קודשי מזבח לא נפדים לאחר מיטה, מכיוון שצריך להעמיד אותם ואז אפשר לפדות אותם. למה הוא לא חולק על רבנן בעניין הזה? עונה הגמרא, ריש לקיש, מיפח הפיך, הוא גורס את הברייתא הפוך, ואחי מוטיב ממחילתא אחריתי. הוא מצא ברייתא אחרת שהגרסה שלה הפוכה, ושם לא נאמר אצל רבי שמעון שקודשי מזבח, דיינו קורבנות, ייפדו. ומהברייתא הזאת הוא הקשה לרבי יוחנן, ולא מהברייתא שאנחנו ראינו קודם, וכך כתוב הברייתא שהוא למד. מתו, אם הבהמות של ההקדש מתו, בין תמימין, בין בעלי מומין, אפילו אם הם היו בעלי מומים, ייקברו. במה דברים אמורים שאי אפשר לפדות אותם, כי אי אפשר להעמיד אותם בגלל שהם כבר מתו? בקודשי בדק הבית. אבל בקודשים, בקורבנות, ייפדו. למה? כי קודשי מזבח לא צריך להעמיד אותם בשביל לפדות. כמו ריש לקיש בדעת רבנן. רבי שמעון אומר, תמימים ייקברו. למה? צריך לנהוג בהם כבוד, הם ראויים לקורבן. ובעלי מומים ייפדו. זאת אומרת, הוא חולק על תנא קמא, והוא לא סובר, כמו שאמרת נקמה, שקודשי בדק הבית ייקברו. לפי דעתו, קודשי בדק הבית אפשר לפדות אותם. למה? כי רבי שמעון סובר, קודשי בדק הבית לא צריך העמדה והערכה, אלא אפשר לפדות אותם גם בלי העמדה והערכה. ומהברייתא הזאת הוא הקשה, תיובת דרבי יוחנן מסייפה, מזה שתנקמה אומר שקודשי מזבח אפשר לפדות, אז אם כן זה לא כמו רבי יוחנן, שדעתו בדעת רבנן שקודשי מזבח, אי אפשר לבדות אחרי מיטה, כי צריך להעמיד ולהעריך אותם. עונה הגמרא, אמר לך רבי יוחנן, אחא במאי עסקינן, בבעל מום מעיקרו. בבעל מום מלפני שהקדישו אותו כבר היה בעל מום, בזה ודאי סוברים חכמים שאפשר כן לפדות גם בקודשי מזבח, כי הקדושה מלכתחילה היא קדושה קלה, כי כבר כשהקדישו אותו, לפני שהקדישו אותו כבר היה בו מום. הכנה ממסתברא שמדובר פה באמת בבעל מום מעיקרו, כך מסתבר לומר, די תימא, אם תאמר שמדובר פה בשקדם הקדשן את מומן, שקודם כל היה הקדש, והיה תמים בשעת הקדש, רק אחר כך נהיה בו מום, נפלוג רבי שמעון עלה, שרבי שמעון גם יאמר שהם צריכים ללכת לקבורה, כי הרי לפי רבי שמעון, קודשי מזבח, הם היו בכלל העמדה והערכה, ואי אפשר לבדות אותם. אז למה רבי שמעון לא חולק על קורבנות? למה הוא חולק רק על בדק הבית, שהם צריכים להיפדות? אז אם כן רואים מפה, שבאמת מדברים פה,
שבבעלמו מעיקרו ולא שהקדישו אותו, הוא היה שלם. שאלת הגמרא אל הלימה, תאבי תיובת דריש לקיש. זה שאתה רואה שרבי שמעון לא חלק על תנא קמא, שקודשי מזבח יקברו, סימן שתנא קמא לא דיבר, הוא דיבר רק בבעלמום מעיקרו, אבל אם זה היה בהתחלה תמים, ורק אחר כך נהיה בומום, אחרי שהקדישו אותו, גם רבנן מודיעים שאי אפשר לפדות אותו אחר כך, אלא יקברו. עונה הגמרא אמר לך ריש לקיש, אחא במאי עסקינן, בשקדם הקדשן את מומן, שהוא הקדיש, לא היה בומום, ורק אחר כך נהיה בעלמום, ובזה חכמים סוברים, שאפשר לפדות. שואלת הגמרא, ונפלוג רבי שמעון עלה, הרי הוא סובר שקודשי מזבח הם בכלל לעמדה והערכה, אז אתה צריך בשביל לפדות, צריך שהם יוכלו לעמוד. אז אם כן, צריך כאן לפי דעתו יקברו. ומזה שהוא לא חולק, סימן שבזה הוא מודה, כמו דעת תנא קמא. אמר לך ריש לקיש, הכנה מלפליג רבי שמעון, באמת רבי שמעון חולק על תנא קמא גם בקודשי מזבח, כי לפי דעתו יקברו. והוא מסביר את המחלוקת בקודשי בדק הבית, ואותו מחלוקת שהוא חולק בקודשי בדק הבית, הוא גם חולק בקורבנות. אמר לי רבי ירמיה לרבי זיירה, לריש לקיש דאמר, לרבנן קודשי מזבח לא היו בכלל העמדה והערכה. לפי ריש לקיש, דעת רבנן, קורבנות אפשר לפדות בלי העמדה והערכה. וקטני, הברייתא אומרת, קודשי מזבח בעלי מומין ייפדו. ואיזה קודשי מזבח מדובר פה? מוקמינן לה, לפי דעתו של ריש לקיש, מוקימים את זה בשקדם הקדישן את מומן. אז אתה מבין מה מדובר? זה היה קורבן, תמים, ואחר כך נהיה בו מום. ואחרי מיטה אפשר לפדות אותם? שמע מינה, בשמה אתה פודה אותם? לומד מפה, פודים את הקודשים לאכילן לכלבים. כי בשביל מה אתה פודה אותם אחרי שהם מתו? הם הרי נבלות, אתה לא שחטת אותם. הם אסורות באכילה, פודים אותם רק בשביל לתת את זה לכלבים, ושזה לא יהיה בקדושה. והרי זה מחלוקת האם אפשר לפדות קודשים בשביל להאכיל אותם לכלבים, אם אתה לא יכול להאכיל אותם לאדם. נהג מרחב מה הסקינן, בשעבר ושחתם, לפני שהוא פדה אותם הוא כבר שחט אותם. והוא בא לבדות אותם עכשיו בשביל אדם. זאת אומרת, הוא שחט, לא לשם, הוא שחט אותם בעלמום לאכילת אדם. ובשביל זה הוא בא עכשיו לפדות. וכיוון שפי דעת ריש לקיש, חכמים אומרים שקודשי מזבח לא צריכים העמדה והערכה, אז אפשר לבדות אותם גם אחרי שחיטה. כדתניא, כל הקודשים שנפל בהם מום ושחטם בלי לפדות אותם, אבי מאיר אומר, יקברו. כמו דעת רבי שמעון שצריך העמדה והערכה, ואתה לא עמד, אתה לא יכול להעמיד אותם, עכשיו אתה לא יכול לפדות. חכמים אומרים, יפדו, ובשמה אתה פודה את זה לא בשביל כלבים, אלא בשביל עצמך, כי אתה כבר שחטת את זה באיסור, אבל אתה עכשיו רוצה לפחות שזה יהיה מותר באכילה, אז לכן אתה בא לפדות את זה, וזה באמת יהיה מותר לפי דעת חכמים. שואלת הגמרא, אמר לרבי ירמיה לרבי זיירה, לרבי שמעון, דאמר, קודשי בדק הבית של גזברים וכל זה, לא היו בכלל העמדה והערכה, אתה יכול לפדות אותם גם אחרי מיטה. עמי, למה כתוב בברייתא לגבי קודשי בדק הבית, לגבי זה, תמימים יקברו, רק בעלי מומים אפשר לפדות, הרי קודשי בדק הבית, אין תמימים איזושהי מעלה מיוחדת, אתה ממילא לא יכול להקריב את זה קורבן. עונה הגמרא, משום דחזי להקרבה, עצם זה שזה היה ראוי להקרבה, כי לתניא, מדפיס תמימים אפילו לבדק הבית, כשהם נפדים, אתה לא יכול לפדות את הבהמות תמימים מבדק הבית בשביל סתם חולין, אלא אתה חייב לפדות את זה בשביל לעשות את זה קורבן. אינם מפדין אלא למזבח, אז לכן, בכיוון שאתה חייב לבדות בהמות כאלה, אתה נותן את הכסף לבדק הבית, אבל אתה פודה את זה רק בשביל קורבן, לכן אתה פשוט מאוד, בתמימים יש לזה מעלה מיוחדת, כיוון שאתה לא יכול למכור את זה לחולין. למה אתה לא יכול למכור את זה לחולין? שכל הראוי למזבח אינו יוצא מדי מזבח לעולם. בהמה שהיא תמימה, שראויה למזבח, אתה לא יכול עכשיו לבדות אותה לחולין, אתה חייב, כשאתה פודה אותה, אפילו שהקדישו בהמה כזאת לבדק הבית, כשמישהו בא לפדות את הבהמה מבדק הבית, הוא פודה אותה רק למטרת להקריב אותה קורבן, ולא למטרת חולין. שאלת הגמרא שאלה נוספת. אמר לי רב פאפה לאביי, ואמרי לה, רבה, לרבי יוחנן, דמוקלה, שהוא מוקים את דברי החכמים בברייתא, שכתוב בברייתא שקודשי מזבח ייפדו, אפילו לאחר מיטה, אפשר לבדות קורבנות אפילו אחרי שהם מתו, הוא מוקים שמדובר בבעלמום מעיקרו, שלפני שהקדישו אותו כבר היה בעלמום. כולל מסביר עליו, בבעלמום מעיקרו לא אביא בכלל העמדה והערכה. הוא סובר שכולם מודים שאם הבהמה הייתה בעלת מום לפני שהקדישו אותה, אז כשבאים אחר כך לפדות אותה, לא צריך להעמיד אותה, אפשר לפדות אותה אחרי מיטה. שאלת השאלה, ולא, כי גם לפי חכמים לא צריך העמדה והערכה, אם היא הייתה בעלת מום לפני שהקדישו אותה. ואתנן, כל הקודשים שקדם מום קבוע להקדשן. זאת אומרת, אם כשהקדישו אותם הם לא היו רואים לקורבן, אלא היה בהם מום לפני כן,
ונפדו, אין להם דין קורבן שנפדה, אלא יש להם דין של בהמת חולין. למה? כי מלכתחילה כשהקדישו אותם, לא הקדישו אותם בתור שהם יהיו רואים לקורבן, כי כבר להם בעל, כשהם היו בעלי מומים עוד לפני שהקדישו אותם. ולכן, חייבים בבחורה, אם זה נקבה ונולד לוולד פטר רחם, אלא קדושת בכור, לא כמו בהמת קורבן שנולד לפטר רחם שאין בו קדושת בכור. וחייבים במתנות, לתת את הזרוע לחיים וקיבה, שזה מתנות שנותנים לכהן מכל בהמה ששוחטים, בהמת חולין, זה נחשב בהמת חולין, צריך לתת את זה לכהן, לא כמו קורבן שפטור מזרוע לחיים וקיבה. ויוצאים לחולין עד כדי כך, לגזז, אפשר להשתמש בצמר. ולאבד, אפשר לעשות בהם כל עבודה, לא כמו פסולי המוקדשים שאסור לגזוז את הצמר שלהם וליהנות מזה או לעשות בהם איזושהי עבודה. ולדן, אם היא תברה לפני שפדו את הפסולי המוקדשים שהיה בהם מום לפני שהקדישו אותם, וחלבן, מותר לאחר פדיונם, מותר ליהנות מזה, לא כמו שאר פסולי המוקדשים. והשוחטן בחוץ פטור, זה לא נקרא שחוטי חוץ. ואין עושים, זאת אומרת, בדרך כלל כשאדם שוחט קודשים מחוץ לעזרה הוא חייב. אבל פה, מכיוון שאף פעם לא היה להם דין של, של ממש קודשים, כי כבר היה להם מום לפני שהקדישו אותם, אדם ששוחט את זה מחוץ לעזרה הוא יהיה פטור. ואין עושים תמורה, אם אדם הדפיס עליה בהמה והוא אמר שהיא תהיה תמורת זו, לא חל קדושה שום דבר לבהמה השנייה, כי נחשבת חולין. ואם מתו לפני שנפדו, ייפדו לאחרי המיטה גם אפשר. ואמר רב יהודה, אמר רב, מה שכתוב, ואם מתו ייפדו, זה לא לפי כל הדעות. זו דברי רבי שמעון. דאמר, קודשי מזבח היו בכלל העמדה והערכה, קודשי בדק הבית לא היו. ופה אנחנו מתייחסים גם לזה שזה קודשי מזבח, אבל מכיוון שהוא לא היה אף פעם ראוי למזבח, שאפשר לבדות אותו. כדתנן רבי שמעון אומר, קודשי בדק הבית, אם מתו, ייפדו, והוא סובר שבעל מום, אפילו שהקדיש אותו למזבח, יש לו דין כמו בדק הבית. ומודה רבי שמעון בבעל מום מעיקרו, שנפדה. מה הייתה? עמדה, אמר קרא, והאריך הכהן אותה, ששם צריך העמדה והערכה, מדובר בקורבן. אותה למיעוטי בעל מום מעיקרו, דווקא קורבן שהיה בהתחלה תמים, עכשיו הוא נהיה בעל מום, צריך להעמיד ולהאריך כשבאים לבדות אותו. אבל אם בעל מום היה מקרו, לא צריך העמדה והערכה. זה דווקא רבי שמעון, אבל חכמים, הם סוברים שגם קודשי מזבח וגם קודשי בדק הבית צריך העמדה והערכה. הם אומרים, אפילו בעל מום מקרו היה בכלל העמדה והערכה. אז איך רבי יוחנן מדבריו נראה שחכמים מודים בבעל מום מקרו שהוא לא בכלל העמדה והערכה. הרב לעצמו הרי אומר הפוך. אמר לי, מן חכמים, שרב דיבר דעת חכמים, תנא דבי לוי, אבל חכמים שחולקים על רבי שמעון באמת, סוברים שבעל מום מעיקרו, גם הוא לא בכלל העמדה והערכה. שואלת הגמרא, אחי, למה רב אומר זו דברי רבי שמעון ותו לא? לא דברי רבי שמעון ותו לא, וכי אין עוד כאלה שסוברים כמו רבי שמעון, הרי רבי שמעון וחכמים סוברים ככה, רק לוי חולק על זה, אז הוא היה צריך להגיד, זו דברי רבי שמעון ומחלוקתו מבא אלי. כי גם הם מסכימים הרי שבעל מום מעיקרו הוא לא בכלל העמדה והערכה. אומרת הגמרא, אמר לי, היי, דלא קטן יא אחי, למה הוא לא הוסיף רבי שמעון ומחלוקתו? למה הוא לא הוסיף את מחלוקתו? משום דרב סבר לקירש לקיש דאמר, לרבנן קודשי בדק הבית היו בכלל העמדה והערכה. קודשי בדק הבית כן צריך העמדה והערכה, רק קודשי מזבח לא היו בכלל העמדה והערכה. ואם כן, לפי ריש לקיש, אי אפשר להעמיד את הברית הזאת כמו דעת רבנן. כי ריש הקטני ואימתה ייפדו, זה רק טוב לפי דעת רבנן. וסייפה שמדברת על מקרה שקדם הקדשם למומם, קטן אם מתו יקברו, בסייפה של אותה משנה שמדברת באופן שהוא הקדיש בהמה שלא היה במום, ואחר כך נהיה במום, כתוב אם מתו יקברו. עכשיו ריש לקיש אומר שהסייפה הזאת אי אפשר להעמיד אותה כמו רבנן, כי רבנן סוברים שקודשי מזבח לא היו בכלל עמדה והערכה, אז אם כן, אפשר כן לפדות את זה בלי, אפילו שהם מתו, אז הסייפה חייב להיות רק רבי שמעון, לכן אומר רב, זו דברי רבי שמעון, והוא לא אומר מחלוקתו. אבל הרישה באמת מדובר גם לפי דעת חכמים, באמת מתאים גם לדעת חכמים. רבי שמעון רק זה גם הסייפה. אז בגלל שהסייפה הולך רק לפי רבי שמעון, אז הוא אומר שהברית הזאת הולך לפי רבי שמעון. אבל הרישה באמת מתאימה גם עם דעת רבנן שחולקים על רבי שמעון, זה חלק רק על דעתו של לוי. והיא בעת אימה, באמת אפשר להגיד שרב כרבי יוחנן סביר עלי. הוא סובר כמו דעתו של רבי יוחנן. בדקה שלך, זו דברי רבי שמעון ומחלוקתו מבא אלי. אז אם כן צריך להגיד ומחלוקתו, זה מה ששאלת, אמרת הגמרא, אימה, אך אינמי, באמת תגיד, זו דברי רבי שמעון ומחלוקתו, עד רבה ועד רבה. עד כאן השיעור על דף למד ג'.